אם יש מתכון שלא אוהבים להתעסק איתו, זה המתכון. המתכון של הניקיון. זה היה בתוך הנינג'ה. שומן כזה של העוף, חלק שרוף. יש לנו כמובן גם את הרשת. כן, זה הצבע שלה כרגע. יצרת מבריקה. כזכור, זאת המברשת שמגיעה ביחד עם הנינג'ה. שלב ראשון, אני שם חומר שהוא צריך לזהר מנו, מסר שומנים. ניתן את זה לעמוד, אחרי זה סבון, רק על זה, וכל זה ייכנס למדיח לשטיפה. איך מנקים את הנינג'ה, זה כבר סיפור אחר. השלב הבא אחרי הריסוס, אני מכסה בניילון, כי הריח הוא מאוד מאוד חריף, צריך מאוד מאוד להיזהר, צריך להברר תוך כדי זה שאנחנו מרססים. עכשיו אני, מה שאני עושה, אני מציף את התבנית, לא את הקיר, את התבנית במים חמים. תוך כדי ריסוס, בשביל להוציא כמה שומנים שאפשר, שהתנתקו מהרשת. אני לא שם כפפות ולא נוגע בידיים, שזה יש מטפחיים. נמלא במים אותה תבנית הזו. יש לי רשת משונה, מברשת משונה. זה רק להוריד את השריטה או מה שלא יהיה לפני שאני מסבן את הרשתות. אם צריך לשים עוד סיבוב ומסיר שומנים. הרשת שלנו, אני לא משפשף אותה, אני דוקר אותה. לא להקות על הקצוות, על הפינות עם הרשת, כי היא עלולה לצאת מהמקום. מאיפה אני יודע? תכף אני אגיד לכם מאיפה אני יודע. הנה, הצלחתי פה להוציא את זה פה. אז לא לעשות את זה, לא להקות על הרשת בשביל להוציא את זה, להוריד את המים. נשטוף את זה ונסבן. יש פה גם שיניים, לא לעשות את זה. זה מספיק. גם הצדדים צריך לנקות. אם הצדדים זה לא מספיק נקי, לא מספיק מתנקה, לא נקי. אז זהו. אין מה לשפשף בצורה כזאת, כי הלכלוך מתחבא בין שתי שכבות הרשת. על שני צדדיה. בגלל עוצמת המסיר שומנים כשאני עובד פה ליד הכיור,
כיסיתי בחזרה את התבנית אלומיניום שבתוכה יש שוב את הרשתות האחרות עם 10 שומנים. אני חושב שהרשת מספיק נקייה. זה הניקיון הקטן. טוב, לפני שנבוא למתכון העיקרי, אנחנו צריכים כמה מצרכים. סקוטש, קרית מתכת, גומיות, שיפודי עץ, תכף נראה לה. מה שאני עושה, אני חותך, או קוצץ, יותר נכון, בערך לאורך הזה, את השיפוד. הגיע לאמריקה. יפה. אוקיי. יש לי את הסקוטש. אני שם אחד פה, אחד כאן, ואלפף את העליון. והסיבה היא שאם אני אשים את המקלות אחד צמוד לשני, הם יחליקו. צורה כזאת הסקוטש לא יאפשר להם. נשים עוד אחד. נרד למטה, גם לכאן, צורה כזאת, על מנת שגם יישב על המקל, צד שני, אפשר עם סרט דוד גם כן לעשות את זה. זהו. עכשיו יש לי מברשת סקוטש מצוינת, כל המקומות הנסתרים לא לשרוט את האצבעות. מבחינה בטיחותית, עוד משהו מאוד חשוב, העניין של הכבל. על מנת להבטיח שהכבל לא יוכל להיתקע לתוך השקע, כי תמיד יש לנו בעיה של טעויות, אנוש. לכן אני עוטף את הכבל, לא נגד מים, אני לא הולך לרחוץ באמבטיה את הנינג'ה. פשוט אני שם גומיה עם ניילון כדי שאבדה שאני לא אכניס את זה לחשמל. אוקיי? הלאה. יש פה את הלחצן, הרשת בחוץ. היא נראית די נקייה בסיבה שאותה שטפתי, כי הנינג'ה עברה מסע שלם בין שישי, חמישי, שישי, שבת של צליה של ירקות, של עופות, של בשר, כל דבר שניתן היה להכניס לפה, ולכן ניתן לראות שיש פה כמות אדירה של שומנים גם פה. אם אני נוגע כאן הפינה חדה, הפינות האלה מעוגלות יפה, מאוד יפה, ואני כאיש תעשייה לשעבר יודע להעריך זאת, כי בדרך כלל כאשר עושים את הפסים האלה, או בכלל זה נקרא מכבש, שכובשים את הצורה תמיד בפינות, הפינות חדות כמו תער והידיים שלנו נפצעות. עכשיו לגבי רחיצה במים, כמובן שלא, אבל האנסן, אני שוטט במים את הכרית, סוחט אותה היטב, טיפ טיפת סבון, על מנת להתחיל לנקות את הצלעות כאן. זה עוד לא נגעתי. עכשיו, יש פינות מתחת לקריות, אני לא אתחיל להוציא את הקריות, כדאי שתקנו בחנויות של צורכי, של כלי עבודה וכיוצא בזה, יש מברשות שדומות למברשת של שיניים, זו המברשת, כן, היא מאוד דומה למברשת שיניים, לא כדאי לעבוד איתה כי זה ברזל. ואז אפשר בכל הפינות, גם כאן, למרות שאנחנו לכאורה סורטים, אבל אנחנו יכולים לנקות בצורה יסודית את כל הפינות האלה, את כל הכפנים האלה. דרך אגב, מי שעובד עם קיריים של גז, בין המצת
לבין הבקר של הגז, כלומר הוא בודק אם הגז עובד או לא עובד, או לעבד דולקת או לא, יש שם תמיד הצטברות של שומנים, וזה נפלא לנקות. עוד מברשת, המברשת הזאת, שאפשר איתה גם, כמובן, כמו שאמרתי, לשטוף אותה במים, לנער את המים טיפ-טיפה צבון, שאפשר יהיה לנקות את המעברים האלה. אם זה מספיק, לא צריך את המברשת הזאת. אוקיי, הכרית שלי רטובה הדלכה, או הדלכה רטובה. הסיבה שאני שם סבון, מכיוון שבחיכוך של מתכת במתכת יש אחרי זה ריח מאוד לא נעים, ריח ברזלי מאוד לא נעים. ולכן, כן, אני לא מפחד לשרוט את התחתית הזאת, כי אני לא עושה את הכלום חוץ מאשר שהיא משמשת אותי להניח עליה את התבני הפחלות. עם סמרטוט זה לא ירד, זה יעזור כלום. הפגם העיקרי במברשת הזאת זה שהיא משילה שערות ברזל. צריך נורא נורא להיזהר, ולכן אתם יודעים מה? גם להימנע. אבל עוד רעיון לשימוש. אם לכאן הוא בעייתי, בוודאי של הגז עצמו, כמו שאמרתי, הוא מצוין. כן, יש את המברשת שמסופקת ביחד עם, עם התנור, אבל היא מיועדת למסננת, היא לא מיועדת לנקות פה מסביב, למרות שמי שיטען שכן, פשוט השערות פה אלה הן עדינות מדי. ממש עדינות, לעומת למשל זה. כן, כן, אנחנו יודעים למה זה משמש, בסדר. דרך אגב, אתם רואים מלמטה משטח לבן, כן, זה קרש לחיתוך או לוח לחיתוך ירקות. הנינג'ה כל הזמן נחה עליו, למטה יש רגליות של גומי שלא מאפשרות לזה לזוז. מדוע ניסן? על מנת שהחום של הנינג'ה לא יישב על השיש. אני לא שם את הנינג'ה על תנור או על ברזל. עכשיו, עם אותה מטלית אני אנגב כמה שאני יכול את השומנים הראשונים. כי עכשיו אני רוצה לעבור לניקוי יסודי של השומן הקשיח, זה שנצמד לפחים, למסגרת בפנים. למה הכנתי את זה? כי כאן ניכנס במקומות האלה, מתחת למגן, ניכנס עם אצבעות קצת לא רצוי. לזה יש פה כל מיני חלקים וברגים, לא לפגוע בהם. לכן אני לא לוקח ידית ברזל או איזשהו מוט ברזל ומחבר אליו את הסקוטש, אלא עץ. אוקיי. באזור של הפחים עצמם אין מה לעשות, רק כרית מתכת יכולה לגרד בצורה יסודית את השמן הנדבק, השומן הסרוק. גם פה וגם מהצד השני. כמו שאמרתי, האזור הזה פה מאוד בעייתי. האם חובה לנקות? נו באמת, אנחנו רוצים לשמר ולשמור על דברים שאנחנו קונים והם יקרים, ואנחנו עושים בהם שימוש יומיומי כמעט, או למעשה. אוקיי? יש מקומות שכמובן לא יעזור לנו כלום, אנחנו לא נצטרך לנקות אותם, וזה כאן נקודות, זה הצלע החיצונית של הספירלה. במקומות האלה אנחנו לא נתחיל לפרק ספירלות, לא נוכל לגעת בכלום, אבל יחד עם זאת כמה שאפשר לנקות. ולא להשתמש במסירי שומנים, חס וחלילה,
חשמל. עכשיו אני עושה לנינג'ה עמידת ראש, וזה עומד על הערובה, נקרא לזה. הפוך, כן? הבעיה היא שזה כבד, ואנחנו לא יכולים להחזיק את זה ביד ולעבוד משתי ידיים. לכן שוב, שני שיפודים, לא אחד, מניחים אותם ככה, אוקיי? כמו מסר מנוע של אוטו, ואז אנחנו יכולים לעבוד בניחותה בתוך הנינג'ה, בלי שהמכסה יפריע לנו. אני חושב שבצורה הזאת של עמידת ראש, זו התנוחה הכי הכי נוחה לעבודת ניקוי פנימית. עכשיו, אם אין לכם משטחון כזה, יש גלילים של גומי כאלה, אוקיי? אני עובד איתם המון, כי אני מניח את הקרש חיתור שאין לו רגליות. קרשים קטנים אני שם במדיח ואין להם רגליות, אני שם את זה מלמטה לפי הגודל של הקרש, מניח על השיש, עליהם את הלוח חיתוך, קרש חיתוך, ואז הוא פשוט לא זז. אני רואה הרבה פעמים שאותי לימדו, שעבדתי במסעדות, לשים נייר שזה דבילי לחלוטין, או ספוגיות קטנות שהן סופגות מים. בקיצור, גליל כזה הוא זול, הוא גדול מאוד, אפשר לחתוך הרבה חתיכות כאלה, ואז פשוט לשים אותו מלמטה. אני שוטף מדי פעם את המברשת, ומנער אותה כמובן, אבל עדיין נשארת ברטיבות מסוימת, לא להיבהל מזה, כי בכל מקרה שאנחנו שמים כל דבר שיש בו רטיבות בתוך הנינג'ה, והעדים עולים בכיוון הצלעות של החימום, עדיין יש רטיבות, אז לא להיבהל מזה, אבל כמובן לא לשפוך מים. עכשיו, כאן יש איזה פינצ'יק, אתם לא יכולים לראות אותו, לא, אתם לא יכולים לראות אותו, גם חיישן. החיישן הזה הוא מאוד חשוב לתנור, ולכן אני לא משתמש לא בקרית הזאת ולא בעמות הזה, אלא במברשת, על מנת שאני אוכל להתחכך בו ולנקות אותו על שני צדדיו או על כל צדדיו, ממש אני חולף על פניו, כדי שאני אוכל לנקות את כל האזור הזה בצמוד לצלעות בצורה כזאת, וגם פה בפנים אפשר לעבוד בתוך המעטפת בסמוך לצלעות חימום בלי לפגום בהם, בלי לשפשף אותם, למשל עם ברזלית או עם סקוטש. הסיבה שהשארתי את השיפודים פה חדים, כי אני יכול ללחוץ לפינה בלי לפגום בה צלע חימום, וממש לשפשף את כל הקטע על פה ולהוריד את השומנים. לא יודעת כמה שומרים את זה. כאן כל הקשת פה, איפה אתה? פה כל הקשת כאן מתנקה לא רע. לא חייבים לעשות את זה כל יום, אבל כדאי לעשות את זה תקופתית, כי כשהצלע מתחממת וכל האזור הזה רווי בשומנים, יש ריח לא נעים של שומן שרוף, שמן שרוף, וזה פשוט לא נעים. ואז, בניגוד למה שהחברה אומרת, שאין אשן, אנחנו נקבל כן אשן, ואנחנו לא רוצים את זה. בצד האחורי, באזור הזה, נחליף ידיים, פה, באזור הזה, יש את היציאה החוצה של האוויר מהמעברר, והוא כולו מתונף. אנחנו נראה את זה בצד השני, בצד החיצוני, אבל זהו. ופשוט צריך לנקות שם בצורה יסודית. עבדתי גם עם זה, אני עבד גם עם זה, מה שנוח להגיע לכל מקום נסתר, לנקות כמה שיותר. יש עוד נקודה, נניח שאנחנו עושים דגים ואחרי זה עושים בשר ושומן מהדג נדבק פה מסביב, אז אנחנו שמים בשר או ירק או משהו חלבי, מי שלא שומר, מי ששומר כמובן שלא יערבב, אבל בקיצר, פתאום יש ריח לאוכל, ריח של דגים בגלל זהו. טוב, המטלית שלי נקייה, עכשיו נתחיל לנקות כמה שאפשר
את המעברים. כן, אני אנסה להחזיר אותו מלמטה. יפה. די נקי. טוב, נעבור על הכל ונמשיך עליו. הצד הזה נוקע, נעביר את זה לכאן, ננקה צד שני. כשאמרתי שהחום נפלט מלמטה, אוקיי? יש פה גם יציאה באזור הזה. למרות שזה האזור של חוטי החשמל, של מערכת החשמל, גם מפה, אוקיי, עם הצדדים, ולכן אני מניח את זה על המשטח. איך יודעים שהחום נפלט? אני אראה לכם אחרי זה את המשטח, הוא פשוט עקום מהחום. אוקיי, אז סיימתי פה את האזור הזה, כאן עוד לא ניקיתי יפה, כל הצדדים, ומבחוץ. הקרית, שטופה, מסובנת, סחוטה היטב, עדיין יש בה לחות, רטיבות, וזה כל האזורים האלה, שלמעשה גם אפשר להגיע להם בעיקרון מאחור, רובם, עדיין ננקה מכאן. עכשיו, זה עם הסקוטש. בשום פנים ואופן, על הצג לא לגעת עם סקוטש, אלא עם הקרית. מדוע? כי אנחנו עלולים לשרוט את פני השטח ברמה כזאת שלא נראה בצורה בהירה את הכיתובים. כל מה שנדרש מאיתנו לדעת, שאנחנו מכינים את מה שאנחנו מכינים. עכשיו, כשאתם קונים כל מכשיר שהוא ויש עליו מדבקות, תצלמו לכם ושימרו את זה. אני למשל כאן לא נגעתי, אבל מה שקורה שיש פה מספר סריאלי, ואם אני נזקק לשירותי חברה על מנת לטפל בו ושואלים אותי מה המספר הסריאלי, אני לא יודע. ולכן חשוב לשמור עליהם. עכשיו, כאן זה הדופן האחורית של היציאה של החום, וכמו שאנחנו רואים, גם היא מלוכלכת. לא לשאול מה זה חשוב. חשוב, הכל חשוב. אם אתם לא שוטפים את האוטו שלכם, פעם ב, אז זה משהו דומה לזה. אוקיי, עכשיו עם הספוגית, עם הסקוטש, אני מנקה בלי לחוץ יותר מדי, בסביר, כי לאן שלא יהיה, מגיע השומן שנפלט מהמכשיר, כי גם פה, בצד, יש צלעות יציאת חום. בקיצור, בכל הצדדים. גם את החזית לא לשפשף עם סקוטש, אנחנו נאבד את האסתטיקה שלו. אוקיי, הכל יהיה פה שרוט, לכן כל זה. עכשיו, לגבי הפעלה ראשונית אחרי הניקוי, כמובן שלא הרטבנו במים, יש לחות מסוימת. אני מציע להפעיל את זה על מה שקרה אייר פריי. למה אייר פריי? בדיוק כשמו הוא, נקבל אוויר מסביב, לא להפעיל את זה על 200 מעלות, פשוט להוריד את זה לטמפרטורה הכי נמוכה לזה 2-3 דקות, וזה ייבש לנו את הנינג'ה. זהו. היא נקייה ומבריקה המפקד. כמו שאמרתי, זה הלוח שלי התחתון, אלו הרגליות שמונעות החלקה על השיש, ואם נביט, אוקיי? רואים כאן שהוא עקום? זה מהחום, לא מהמשקל. לכן צריך להימנע מלהניח ישירות על שיש. בטח שלא על תנור או על אינדוקציה. טוב, לסיום, אני קצת אשחק עם האור, עם הזרקורים. אפשר לראות שפה ניקיתי יפה, כל הצדדים נקיים. זהו, אפשר לחזור לשגרת ההכנות בנינג'ה. בתיאבון. כן, דבר אחרון, לא לשכוח, כן? לראות את השקית. כי אם נשכח, ובכל זאת ננקב אותה מהחום, השקית יכולה להתמוסס, להידבק, לא ימיים.